אני רעב. אני רעב ולא בא לי לבשל. אז סנדוויץ', סנדוויץ' טעים. רוטב של מיונז עם אריסה וקצת חריף. ספייסי מיונז, מה שנקרא, כאילו. חסה. או קרוב, או בלי בכלל. אני אוהב את זה, זה טעים לי. נקניק אהוב עליכם. כמה שיותר יותר טוב. זה מה שעושה את הסנדוויץ' טעים. מלפפונים חמוצים. עגבניות. ברור שעוד נקניק. לפני זה מלח, על הצד הזה קצת חרדל דיג'ון עם גרגירים, או בחיתוך. סנדוויץ' שלי מוכן. סנדוויץ' עם נקניק ורטבים, מיונז עם אריסה וחריף וחרדל. ותאבון לי. מה יש להגיד? סנדוויץ' עם נקניק. טעים מאוד.